היום בתוכנית יהיה לנו פאי מילקי משוגע, מושחת, עם שוקולד וקצפת וממתקים בפנים. ואחר כך אני מארחת את אפרת מהבלוג, אז מה את עושה כל היום? יש לי נפילת סוכר, את חייבת לנהוג. מאות אלפי עוקבים, בחורה ששולטת באינסטגרם, שולטת במדיה החברתית, היא גם תפנק אותנו עם בראוני ועוגיות שוקולד צ'יפס במתכון אחד. המתכון הראשון הוא בלי אפייה, שני התנורים החתיכים שלי יצטרכו להסתדר בלעדיי. אנחנו הולכים לעשות פאי קר, טעים בטירוף עם תחתית קריספית ומילוי שוקולד מבושל ומעליו קצפת, וזה הולך להיות ביס מושחת ונורא נורא נורא קל להכנה. מתחילה במעבד מזון. אני טוחנת, בעצם זו תחתית בלי אפייה, אז היא מבוססת על ביסקוויטים וחמאה מומסת. חתכתי את כמות הביסקוויטים בחצי, זה פטנט שאפשר לעשות כשרוצים להוסיף טעם אחר או קראנץ' אחר. אני מוסיפה חטיף שוקולד, שהוא עם קורנפלקס ושוקולד. בגלל שזה לא עובר אפייה, אני שרואה חתיכות שוקולד כאלה שכיף לנגוס בהם. אני לארג'ית, אני שמה שקית וחצי, כי אני רוצה להשתמש בחצי השני לקישוט אחר כך. עיבוד, עד שאני מקבלת פירורים. לא לחתוך לחתיכות גסות, ממש לתת לזה תחינה, זה ייקח צ'יק צ'אק במעבד חזק. זהו, יש לנו את זה. תראו כמה דק טחנתי את התערובת. תראה איזה יופי, תומר. דק. זה שלב שאפשר לעשות אותו גם בקערה, גם במעבד מזון. אני אראה לכם את זה דווקא בקערה, שתראו איזה יופי, הכל נרטב מחמאה מומסת. מעבירה את התערובת. יש לי כאן חמאה שהמסתי, היא לא רותחת. אני לא רוצה שהיא תמיס לי את השוקולד. ואני מערבב את הכל. זה לא צריך להיות בצקי, אחרת לא יהיה נעים לאכול את זה בפה, זה יותר מדי... אני לא מאמינה שאני אומרת את זה, אבל זה יותר מדי חמאה, זה יהיה כאילו שומני קצת. אנחנו רק צריכים להרטיב את זה כדי שבלחיצה התערובת תתפס ביד, ככה היא תתפס גם על התבנית. אז אני לא מהדקת את זה עוד, זה יקרה פה. אני מין מעבררת אותה. כל זה הולך לתוך תבנית שלא חייבים לשמן, כי יש חמאה בתערובת, אבל אני אוהבת ללכת על בטוח. אז מה אכפת לי לתת התזה קצרה? כי אין דבר מבאס מעוגה שנתקעת בתבנית, בגלל שהיא לא מספיק משומנת. הכי קל בעולם, לא צריך לרדד, לא שום דבר. שופך את הכל לכאן, קצת בידיים אני משטחת את זה בצורה שווה, משאירה קצת יותר מהפירורים קרוב לדפנות, כי אני רוצה לרפד גם את הבסיס וגם את השוליים. כוס הכי פשוטה, אפשר עם כף, אפשר בידיים, פשוט ללחוץ את כל התערובת הזו. אם גם לכם יש מתכון מושחת לשתף, שילחו אותו אלינו. תוכלו לזכות בפרס, מתנת. כשמדובר באפייה, נאמן. אם זה קורה, אני משמנת גם את הכוס. עכשיו זה גם לא ידבק. זה הולך לפריזר, אחרי שזה יהיה קצת יותר אחיד, לא ככה, כל התחתית צריכה להיות מחוסה. מעל הקלטית הזו תבוא מלית שוקולד, מאוד מאוד שוקולדי, כי שמתי גם שוקולד וגם עם רך טעים, תכף תראו הכל. בשתי דקות מבשלת את זה על האש, רתיחה, וזה מוכן. קלטית בינתיים, תחכה לי בפריזר. זה מוכן, לפריזר. שוטפת ידיים, חוזרת, המשכנו. השלב הבא הוא לבשל את התערובת של המעדן הזה. זה הולך להיות בסיר חתיך על הקיריים. לא אש גבוהה מדי, כי זה עלול לשרוף את התחתית של המעדן, במיוחד שיש סיר עם הולכת חום טובה. אני שמה, קודם כל, קקאו, שלמרות שיש גם שוקולד וגם ממרח, אני רוצה קצת לתת מרירות ועוד צבע כהה, אז בגלל זה הקקאו. אם עושים את זה לילדים, זה יוצא טיפה מריר, הייתי חותכת את כמות הקקאו בחצי. וקורנפלור, שזה מה שייתן לנו את ההסמכה. יש לי כאן חלב שאני אוסיף לאט-לאט, כי אני קודם רוצה להיפטר מהגושים של הקקאו והקורנפלור, בדרך כלל עושים את זה בקערה נפרדת, בהשוואת טמפרטורות, כמו קרם פטיסייר, זה לא לעצבים שלי ולא לשלכם. אז פשוט לתת לזה ערבוב טוב, ולהוסיף בהדרגה. רגע את החלב, האש כבר דולקת. את כל השוקו ימי הזה, שהולך ומתחמם כאן,
אני רוצה למזוג לתוך קערה שיש בה שוקולד ויש בה ממרח הורס. אני מתחילה עם הממרח כי זה משהו שאתם חייבים לראות. יש פה ממרח בטעם קינדר דארק. קיבלתי אותו לטעימה בהתחלה כשרק הוציאו אותו לשוק, ואחותי הייתה אצלי בבית, והיא אמרה, טוב, תיפרדי, זה הולך לסנדוויץ' של הילדים שלי לבית ספר, הם אוכלים אותו ככה על לחם ואני נדבקתי אחריהם. מתחילה הרתיחה, מוזגת. בערך חצי כוס, כמה שיותר האמת, יותר טוב. וואי, וואי, וואי. ושוקולד. אלה שוקולדים קטנים, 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 קטנים וחמודים. הם ימסו מאוד מאוד בקלות בקרם. אני צריכה חצי כוס, שזה שני חופנים או 100 גרם. זה לא ממש משנה, זה עניין של כמה שוקולדי אתם אוהבים את זה. טורף את הכל, תכף זה יהפוך לקרם, וזה הולך לתוך הקלטית הקפואה שמחכה בפריזר. זהו. ברגע הרתיחה אפשר כבר להוריד מהאש, חזרנו לכאן. מערבבת כל הזמן כדי שלא יהיו גושים, מביאה את הקלטית, זה יסתדר בילדיי שנייה, ומוזגת לתוך הקלטית הקפואה את כל הטוב הזה. עכשיו, קרם כזה מבושל נוטה לפתח קרום ברגע שהוא מתקרר, כמו קרום של חלב, כי זה בעצם חלב. מה שעושים, שקיות עבות יותר, כמו למשל שקיות זיפר כאלה, נותנות הגנה גם יותר טובה, וגם משאירות את הציפוי יחסית חלק. אנחנו נצטרך לזלף על זה קרם, לחסות את זה קצת ולייפייף את זה, אבל זה בכל זאת חלק ולא מתכווצ'ט, כמו ניילון נצמד. צריך קירור של שעתיים בערך, יש לי כבר אחד שהכנתי קר, מביאה. את הפאי הזה הכנתי אתמול, היו לי ביסקוויטים בטעם שוקולד ולא בטעם וניל, זה לא משנה, אתם תראו קצת הבדלים בצבע, הטעם אותו טעם. ואני מקלפת פשוט את הניילון. יש לי עכשיו מין פודינג בתוך תחתית קריספית, ומה חסר? קצפת! אני מביאה שקית זילוף, שמנת מתוקה, שתי כפות אבקת סוכר, זה כל מה שצריך. יש לי כאן קצפת כבר מוכנה. אני מעבירה אותה לשקית זילוף, אני רוצה שקית זילוף עם פייה יפה כזו משוננת כדי שתהיה לי גבעה. הכנסתי את הפייה לתוך השקית, אני נותנת לזה תוך קטן, ונועלת מכאן כדי שכשאני אמלא את זה בקצפת, היא לא תיזל מהצד השני. ועכשיו נשאר לשחק, לקשט, להעמיס בקרם טעים, סדר את הפלסטר. אפשר לעשות אותה גם בטעם קפה, להוסיף לה טעמים, וניל, קינמון, מה שרוצים, אפשר לשחק עם שני צבעים. אני אוהבת פשוט כמו קרמבו כזה, פשוט גבעות גדולות של קצפת, זה הכי טעים והכי יפה בעיניי, אז אני הולכת על זה. זה לוקח הרבה קצפת, יש לי פה שני מכלים של שמנת מתוקה, ואני אצטרך הכל. ובאמצע, זוכרים את החטיף שוקולד ששמתי בצד? אז אפשר לעשות ערימה ממנו, אפשר לגרד אותו בפומפייה, זה גם מגניב. תעופו על זה. את הדבר היפה הזה אני מחלצת פשוט בלחיצה, והתבנית נשלפת. ובמצב אידיאלי הייתי נותנת לה קירור כדי שהקצפת תתייצב. אנחנו בטלוויזיה, לא מחכים, אני הולכת לפרוס את הדבר הזה. ולתקוע איזה פרוסה. מוגזם, וואו. אם גם לכם יש מתכון מושחת לשתף, שילחו אותו אלינו. תוכלו לזכות בפרס, מתנת. הקינוח יצא מדהים? תמיד אפשר להרים. קליק. כשזה טעים, זה טעים. המזווה המתוק. כל מה שצריך ליצירה מתוקה. המזווה המתוק. רוזייר. תנור שהופך חפייה ביתית לפטיסרי צרפתי. תרסיס שמן פעם. מינימום שמן, מקסימום טעם. איזה כיף, אני לא מאמינה. בואי, בואי ללימו. קרין גורן באה לאסוף אותי, אין לתאר. לגמרי. טוב, אפרתי, אני רוצה להגיד, היום את מלכת הרשתות החברתיות, הבלוג שלך הוא הכי מדהים שיש בארץ. האינסטגרם, בית ספר דיגיטלי, אונליין. אני ראיתי שעכשיו מצטרפת לאינסטגרם, איזה מעניין. אני עכשיו הצטרפתי, אבל רציתי לדבר איתך שבכלל בעברך. אני נגיד הייתי במקצוע אחר לגמרי במחשבים, את היית בעיצוב אופנה. נכון, נכון. מעצבת שמלות, קלה? למדתי בכלל תקשורת חזותית בבצלאל.
אבל אחרי שהייתי מעצבת גרפית חצי שנה אמרתי, אני לא בן אדם של 9-to-5 במשרד. לשבת במשרד. ממש לא. ובאמת התחלתי ללמוד אופנה וכל הדברים האלה, ופתחתי חנות. כן. והיה... שמלות קלה? כן, היית מאמינה? את הולכת ללמד אותנו עכשיו בראוניס שוקולד צ'יפס משוגע. בואי נבריז להם. יאללה. ביי! עושים פרדס חנה. אפרת המהממת, פתרנו את בעיית השם משפחה, עכשיו אני יודעת להגיד ליכטנשטאט. אני מעריצה שלך, אני רוצה, רגע, דביק, רגע. זה הספר הראשון עוד. קניתי, לא קיבלתי, ויש לי חתימה של נטלי לוין, שגם היא תתארח באחת התוכניות, ואני חייבת הקדשה שלך, את לא יוצאת בלי זה, והבנתי שיש ספר חדש. נכון. אותו אני כבר לא אקנה, תביאי לי באמת. אז אנחנו הולכות להכין בראוניז ועוגיות שוקולד צ'יפס באותו מתכון. ביחד, חשבתי... דברי אליי. איך אפשר לעשות משהו מושחת, עוד יותר מושחת? כן. כך. וגם יש הרבה פעמים אנשים שפשוט אוהבים בראוניז ואוהבים עוגיות שוקולד צ'יפס. מעניין מי האנשים האלה. ואז למה צריך לבחור בעצם? אני... אם אפשר לשלם? אני אוהבת את הכיוון שזה הולך אליו. אז מתחילים, כמו כל עוגיות שוקולד צ'יפס טובות, מלהקרים חמאה וסוכר, אבל אני הכי עצלנית. יש. ואני מבטרת על המיקסר. אני מתה עליו, אבל כאילו בשביל עוגיות בדיוק. לא תמיד בא לי ללכלך אותו. וגם ככה אנחנו מלכלכים די הרבה כלים במתכון הזה, אז כן. אמרתי, אני אנסה לראות איך אני מצליחה בלעדה, והצלחתי. כן? קצת טוב. ידנית? כן, ידנית. עם הטרפה ידנית? בדיוק. אז קצת... חמאה צריכה להיות רכה ממש. נכון, נכון. אז ממש, זה קצת יותר התעמלות, מזיעים. את עושה? את מתאמנת וזה? טיפה, טיפה. רק מה שחייבים. לא עושה כלום. לבן בינתיים. וחמאה. ועכשיו קצת עבודה. כן. שוב, באמת, אם מישהו לא בא לו על לחלקות את ה... עכשיו זה לוקח בערך דקה, נגיד. מרשה להמיס? אני... את החמאה? לא להמיס, אני מרשה מיקס. את מרשה להמיס? לא, אני אגיד לך למה, השאלה אם אפשר להמיס את החמאה. אני עוד מנסה, אולי התשובה תשתנה. כי אני מרשה. אני אגיד לך, כן, גם בעוגיות שוקולד צ'יפס את ממיסה. אז יוצא קצת יותר כאילו, למצוא את הצפצפת okay, שטוחות, אבל אם זה כל... שכבה מעל בראוניז, מה אכפת כל... לך? קודם כל, אם את מרשה, אז סבבה. כן? כן, יש. כן. את מאשרת. אז בואי תסבירי לי את, כאילו, למה תמיד מדגישים בכל המתכונים האלה? מה שאת עושה עכשיו, האלה... את מכניסה אוויר נכון. לחמאה. הסוכר פוצע את התאים ומכניס אוויר והערבוב עצמו, את מעבררת את התערובת. יש סודה לשתייה שגם תכניס לנו אוויר, נכון? נכון. אולי גם אבקת אפייה ב... יש. אנחנו מערבבים ביחד. אז זה לא קריטי שייכנס אוויר בשלב של החמאה. בעוגות פחושות אי אפשר לוותר על זה, אבל בעוגיות הן יוצאות יותר שטוחות. הן יוצאות קצת פחות יפות. אם אני אמיס לחמאה, הן יוצאו יותר שטוחות? כן. אוקיי. כן. את יודעת שאני בוחרת מתכון לפי איך שהוא נראה. בגלל מה? זה הרי לפני שהאינסטגרם ניהל את החיים שלנו. אז למדתי תקשורת חזותית בבצלאל. את היית מעצבת שמלות קלה? אני מוסיפה לך מלח. כן, בכיף. שיתערבב טוב. יש משהו שהוא קצת דומה, כי זה התעסקות באסתטיקה. נכון, נכון. אבל זה אחר, גם... פה את מדברת עם קערות, ושם זה יותר להלביש, ו... כי אז בעצם למדתי תקשורת חזותית, אז בעצם המראה החיצוני, החזות של הכול. תמיד כן. ידעתי שגם כשפתחתי את הבלוג, וגם עוד לא צילמתי, כן. וגם עוד לא בישלתי. פשוט. אז מה, באיזה בדיוק. קטע? אז כן, אז הייתי במין חופשת לידה כזה, סגרתי את החנות שמלות. כן. ואז נולד לי הילד הראשון שלי, ופתאום לא היה לי למה לחזור. יפה, את... נכון, וניל וביצה. המתכון, נכון. אוקיי, מתכון שאת יודעת שהוא מאלף בטעם שלו, לא יפה. את מכינה, את מצלמת, מכינה ולא מצלמת. תמיד אני אומרת לאנשים שהטריק של צלמי אוכל, במלוח זה פטרוזיליה ופלפל שחור. כל דבר שתזרקי עליו, כאילו יוצא לך עוף מהתנור ואת כזה, לא בא לי לצלם את זה. פטרוזיליה, פלפל שחור, קצת שמן זית שיבריק. שמן זית להבריק. והטריק של הקונדיטורים זה כמובן אבקת סוכר. פשוט... באמת? ככה? זה מה ש... שוקולד נוזל, וזה תמיד נראה טוב, לא? אליפות? עוגה פחושה סתמית. תראי, זה כמו שתשאלי אם איפור עוזר לכל אישה. לא, אבל... לרוב כן. לא, אבל הרבה שואלים אותי, באמת, איך לצלם עוגת בננה הכי מכוערת, נכון. פשוטה. אני, נגיד, תמיד אומרת לאנשים, לשים פרוסת בננה מלמעלה כזאת יפה, או עיגולים. כן. אומרת, שואלים יכול... אותך את הדברים כן, האלה? כן, ממש. יש לך גם קורס שהוא אונליין, נכון? שבעצם את לא עם אנשים, אבל את מלמדת את כן, כל מה שאת נכון. יודעת, באווירה כל... מהממת. אז באמת כל הטיפים האלה נמצאים בקורס הזה. אפשר לעבור לקמח, yes. הפקת תפייה והפקת סודה, נכון? איך הגיע הרעיון לקורס? מאוד נוח, דרך אגב, עשו שפיות כן? של האחרים. כן, אני לרשותך היום. עכשיו הקורסים אונליין האלה, זה קטע, כולם עושים, כאילו. כן. אבל שלך, ראיתי אותו, הוא והוא... עול, כאילו, כעיקרון אני... קודם כל, הוא מצולם, זה ממש כמו הקורסים בחו"ל, זה נראה כמו תוכנית טלוויזיה, זה מושקע ברמה מטורפת. תודה. מטורפת, זה נורא נורא ברור, ובשבילי קורסים כאלה, הם...
הם יותר טובים באיזשהו מובן מלבוא אלייך הביתה, כי אם אני באה אלייך הביתה ולומדת סדנה, אני שוכחת אחר כך, אני מצלמת ואני לא מסתכלת על זה, מסתירים לי, אני לא רואה יותר מדי מקרוב. דברים אחרים מסיחים את דעתי. אפילו יותר גדול. באמת? כאילו כזה צ'אנקים כיפים כזה, להרגיש. מהמם. תשמרי לנו קצת לקישוט, בדיוק, אז תוכל לשים את הרוב. מעולה, אני מוסיפה לך. כן. ושוקולד, כמובן. כמעט שכחנו, איזה משבר. כוס של שוקולד. זה שוקולד 60% מתוקי קקאו. אני מפנקת את האורחים שלי. איזה ריח משוגע. מדהים. אז אם בא לך למדוד כוס... לא בא לי למדוד, בא לי לשים ככה. לכי על זה, לא, לא. לא, לא, אני אמדוד. אני היום ממושמעת. אבל זה... פינק. זה פטנטון? כן, פינק. שכחת לאן הגעת, חמודה. כשאני רוצה להקריא משהו שמצאתי בריאיון, שחיפשתי על מה נדבר, כי אנחנו לא הכרנו ממש. אוי ואבוי, בואי נראה. שאלו אותך, מה האוכל היחיד שלא תוכלי להסתדר בלעדיו, שאם את הולכת לאי בודד, זה מה שאת אוכלת כל החיים? מה ענית? אורז מלא. וזה היה אחרי שהזמנתי אותך, אז לא יכולתי לבטל. את מוכנה להסביר? זה היה אחרי, לא, זה לא היה אחרי שהזמנת אותך. אורז מלא? לא, לדעתי זה רעיון ישן. אבל אני כן אוהבת אורז. זאת אומרת, אורז זה החיים שלי. לא, שוקולד זה החיים שלך. את התבלבלת. תשקרי, כאילו זה בסדר. לא, האמת היא, את יודעת מה, אם עכשיו נגיד את שואלת אותי, ברגע זה מה לא הייתי לוקחת? כן. אז זה לחם. בואי נמשיך עם הבראוניז. אנחנו צריכים עוד שוקולד. חייבים. זה פשוט לא היה פה מזמן שוקולד. לא, זה אחד המתכונים, אין לתאר. וואו. כל פעם שאני רואה חמאה בסופר, כן. תרגישי חופשי. נו, אני מרגישה כמו שאת רואה. מדהימה. אז בפולסים באמת, את שמה ככה. דקה. תאשימי אותי אם חשוב, זה לא יצליח. את שוברת לי את כל המוסכמות שאני מכירה. אני קודם כל אני התחלתי כזה עושה 20 שניות. כמוך. אני התחלתי כהופעה ביתית, אני קוראת לעצמי הופעה ביתית משוכללת, אין לי קונדיטוריה, אני לא באמת מייצרת קינוחים בכמויות, אבל כמו שאת גדלת בצילום ולימדת את עצמך כל מיני פטנטים וטריקים, אני ככה באפייה. אז פעם אחת אמרתי, די עם הפולסים האלה, נשים דקה, נראה מה יקרה. לא נשרף, סבבה. ככה לומדים. אני אורחת. ככה לומדים. לא היו שמלות שהתבאסת עליהן ובסוף גזרת. אני אגיד לך מה הבעיה, שאני אופה בלילה לפעמים, ואז הוא מחליט לשים לי את האוטוגלידה הזה. ממש. הכי מגזים. זה נחמד. גם המכונות כביסה היום מתחילות לשיר שירים. אני לא עושה כביסה, זה לא בחוזה שלי, חמודה. בזה התחתנתי. מה הם עושות לך מכונות כביסה? לא, אצלי הוא רק מקפל. אפשר להוסיף את הסוכר? קדימה. סוכר לבן, סוכר חום. הסוכר חום נותן גם עסיסיות, גם טעם של טופי כזה, נכון? את שמה דמררה, את הבהיר יותר. נכון. ביצים. ביצים. זה המתכון הכי קל בעולם, פשוט לפי הסדר. אני מוסיפה אחת-אחת, אבל קרין שמה את שלושתם ביחד. למה? מה זה נותן לך? אז בואי תגידי לי את, אני לא יודעת, למה תמיד כותבים? אני כאילו, יש הוראות ואני מקשיבה להוראות. כן, אז לא, אני מנסה לשבור את החוקים ורואה אם זה עובד. הנה, ראית, שברתי את החוקים פה, אבל... נכון, את משתפרת. אחת-אחת זה בבצקים שצריך לעשות אימולסיה, וצריך להכניס את הנוזלים לאט-לאט. כמו רבוך, כמו ברבוך. כמו רבוך, כמו כשמוסיפים... רבוך את לא תוספה, הכל ביחד. אני כן. אבל יותר קל ויותר יעיל. אני נגיד מנפה, אבל בסדר. אבל את הקקאו חייבים, נכון? את מסכימה. את לא מספיק זריזה פשוט, באמת. לא, אני מתחילה לאהוב את היום הזה, ממש. תקשיבי, חמודה. יכולה להישאר גם לתוכנית הבאה. אני אסביר, א', כן. מה שאני עושה עכשיו, בגלל שהוספתי את הקקאו כמו חורנית, זה אחרי שהכל אחיד, איזה חצי דקה אני מערבבת. א', גלוטן טוב לברעוניז. צריכה לעבוד. גלוטן הוא טוב לנו לברעוניז, אנחנו רוצים שזה יהיה צ'וי כזה, ולא פריך ונשבר בפה. אז חצי דקה של ערבוב עושה גם את התערובת מאוד מבריקה, גם נותנת לה... נותנת לך איך את נהנית? אני בקושי נושמת פה. יאללה, בואי, בואי, אני אחליף אותה. לא. רגע. זהו, ועכשיו גם לא יישארו גושים של קקאו. אוקיי. אז אוקיי, אפשר לעשות את זה בזה. יש מצב לעשות את זה גם ברינג כזה, אבל אז אנחנו נצטרך לעטוף אותו עם נייר כסף ועליו נייר פייה, ולהדק את השוליים, ולהכין את זה על תבנית, לא לנסות להרים את זה ככה. חייבת להיות תבנית מתחת, אחרת... אבל ככה קונדיטורים מקצועיים עובדים. אנחנו עופות בבית, אנחנו בבית שלי. אז אנחנו עם התבנית היפה שאת הבאת. אז האמת שאני אוהבת את הנייר האפייה הזה, כי אני יכולה לחתוך בול בגודל ולא מתבזבז לי. אני רוצה לעשות בעצם לא אחד, לא נייר אחד. האמת? שאת עושה על עצמך חיים קלים, את חושבת קדימה, ואני אוהבת את זה. ואני גם חושבת תמיד על הצילום. אני רוצה שיהיה לי כאילו הכי קל בעולם, הכי נוח. כי נגיד אם אני מצלמת כזה דבר, אז אני חותכת פרוסות יפות ומצלמת, אבל את צריכה את כל השלבים. מה שאכפת לי זה הצילום. ועוד דבר, אני אפילו הייתי בבית ממליצה לשמן בין הניירות. למה בבית? יאללה, בואי. למה רק בבית? נכון.
עליי? פעמיים. פעם ראשונה על זה. זה מדביק את הנייר הראשון לתבנית. זה מדביק את הנייר השני, וזה משמן בשביל הבראוני כבר. אפילו לא חייבים, אבל נגיד אפשר. אבל שני אלה זה כאילו... את הידיים, אז אני אעשה את זה. יום. ממש. מעולה. זה דווקא אני לא מחרטטת. אני שונאת שמשאירים בקערה, שלא מגרדים הכל, הכל, הכל. תראי איזה יפה זה. ניתח, זה מהמם. מהמם. וואו, זה מהמם. תחשק לאכול. אז עכשיו לחלק האומנותי. עכשיו גם מלכלכים את הידיים. אז עכשיו אני כזה עושה מין חתיכות כאלה. כן. פשוט מפזרת בכיף. אפשר גם להשאיר קצת חורים, כאילו, שאז בתנור, הבראוניז קצת מציץ. ובסוף את זוכרת שגם שמרנו אגוזים. כן, נכון. אז אפשר עוד שוקולד. כיף. מהמם. וואו, הכי מושחת של אחת. אני מפזרת את האגוזים שנשארו, ואנחנו הולכות לתנור. חצי שעה של אפייה ועוד חצי שעה של קירור. עוד שעה. אז זה... על חום עליון תחתון, יש פה גם טורבו, אפשר לבחור איך. נכון, זה לא ממש משנה. לא, ממש לא קראתי. יותר עניין של נוחות. נראה לך שאני מחכה עכשיו שעה, הבנתי שפינקת אותי ו... נראה לך שלא הכנתי לך. יש, אז הנה, זה מציץ עלינו כבר מפה. עכשיו אני מבינה למה התעקשת על הריפוד של הנייר אפייה, כי זה באמת נשלף. תרימי אותו איך שזה. ממש, ככה. אופ, מושלם. יוצא. את רוצה לחתוך? לא, לא, אני אחתוך לא סימטרי, ואז את תרגיעי אותי, את תחתכי. אני רק מקלפת את זה. אז אם רוצים שזה יהיה סימטרי ויפה, אז אפשר להתחיל מהחצי. ואז עוד פעם. זה נחצח כל כך יפה, לא, עם הלק האדום זה למות. גם זה חשבת על צילומים? אני חייבת להגיד לך שברור שכן. גם בעיניי יש משהו בלק אדום שהוא תמיד כזה פוטוגני ויפה כזה, ו... ואני תמיד מרתמות, מוסיף צבע לתמונה. כן. נכון, מבחינת קונדיטורים... כאילו, אמרתי, היא מקצועית, שיהיה נקי, ויהיה אסתטי וזהו. נכון. שיסתכלו על העוגה, לא על האצבעות שלי. עכשיו, הכי יפים. יואו, איך זה נראה מבפנים, אתם לא מבינים. כמה זה עסיסי ומשוגע, רואים. טוב, מותר לטעום? חובה. לאכול, כאילו, לא לטעום. ברור, גם. וואי. טעים? וואי, וואי, זה נימוח מלמטה, וזה קרנצ'י כזה מלמעלה, וזה טעים, והפה שלי מלא, ואני לא יכולה לדבר יותר. יואו! אם גם לכם יש מתכון מושחת לשתף, שילחו אותו אלינו. תוכלו לזכות בפרס, מתנת. הקמח שנשאר מלכלך, שקיות הזיפר של סאמו סושי בעלות הסגירה ההרמטית. פודי, בית של מתכונים. דקפינול, ג'ל טיפולי המסייע בבעיות חניכיים. לשיפור בריאות החניכיים, דקפינול. קיקו מילאנו, ממתקים לילדות גדולות. מותג האיפור מאיטליה בישראל. רוזייר, תנור שהופך חפייה ביתית לפטיסרי צרפתי. הסוד המתוק שלי להיום זה לכל השלומיאלים קצת במטבח. לי אישית קרה מיליון פעם שאני מחממת קערה על בן מרי, על אמבט מים, ואז באה לתפוס את הקערה והיא רותחת. אז אני מניחה צלחת על בן מרי, יש לי כאן זפיר או מריר, וזה מתחיל להתמוסס. אוטוטו זה יימס לגמרי והולך להיות רותח. שנייה. נמס. עכשיו מי ייגע בקערה? תמיד קורה לי ותמיד אני נכוות, בשביל זה אני מחזיקה פה במגנטים, את החבקי פרפרים החמודים האלה, אני קוראת להם פאקמנים. הקערה רותחת, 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 כי גם קיריים חזקים, גם סיר שמפזר חום בצורה... קטלנית. אני חייבת איזושהי הגנה לידיים. יכולתי לקחת כפפות, יש סיכוי שהן היו נרטבות, ואז היה לי פחות נעים. אז שיהיה לכם יום של פרפרים ונצנצים, ותבואו לאינסטגרם, יש שם עוד מלא מלא סודות מתוקים, חדי קרן, קשתות בענן. אם גם לכם יש מתכון מושחת לשתף, שילחו אותו אלינו. תוכלו לזכות בפרס, מתנת. תרסיס שמן פעם. מינימום שמן, מקסימום טעם. קיקו מילאנו, ממתקים לילדות גדולות. מותג האיפור מאיטליה בישראל. העיניים צורבות, יבשות, סדרת הילוקומוד המסייעת בטיפול ביובש בעיניים. הקמח שנשאר מלכלך, שקיות הזיפר של סאמו סושי בעלות הסגירה ההרמטית. אז מה היה לנו
היום. מלא מלא שוקולד, מתכונים קלים, אורחת אחת מהממת. אז אם נהנתם, תעשו לי לייק, תעשו לי עוקב, תעשו לי טובה, תיכנסו למטבח ותכינו משהו מתוק. נתראה בתוכנית הבאה. אוהבת אתכם.